אז זאת ההזדמנות גם להודות לאנשים שלקחו חלק בארגון של היום הזה, לאורנה מונצ'ה, שהיא יזמה את הכנס וארגנה אותו. לעבודת אל הרב, מקשרי חוץ, למזכירת המחלקה שלנו, דורית, לראש המחלקה, פרופסור שואל קולומוי, שכולם נתנו יד ועזרו, וכמובן הגופים שבחסותם נערך הכנס, קתדרה על שם סימון וייל, הכנס לכנסים בינלאומיים במדעי הרוח על שם משפחת לואיס, מכון נכטר לחקר הספרות, ואחרון אחרון חביב המכון הפולני, שבאמת השתתף איתנו בארגון ובמימון. אז זה הזמן להתחיל את המושב השלישי שעוסק בברונו שולץ בירושלים. הדובר הראשון שלנו הוא אמיר גוטפרוין, שידבר על האיש שלא היה שם ולא יהיה. אמיר גוטפרוין הוא סופר, מספריו מוכר שואה שלנו ואחוזות החוף שהוזכר כאן. אמיר, בבקשה. אומרים לי לדבר על ברונו שולץ, האמת, אני יכול לדבר שעות. שעות. ועבורי זה מוזר, כי אני מהאנשים האלה הדי קיצוניים שסבורים שבדרך כלל ספרות צריך או לקרוא או לכתוב. כל מה שקשור בניתוחים ורעיונות ומחקר, אני מפחד פה ממערכות ההבטחה של בר אילן, שלא יגררו אותי למרתפים האפלים פה. אני אומר, כמעט מיותר בעיניי. אבל כשמדובר בברונו שולץ, לפתע פתאום, אותו אמיר, אני מרגיש צורך, מעבר לקריאה הקסומה, אני מרגיש צורך לחקור ולנתח ולהבין ולמצוא כל מיני הקשרים. אני ממש מרגיש כאחד החוקרים, מרגיש מבפנים מה שכנראה הם מרגישים כשהם ניגשים ליצירות שאינן שולץ, וזה קורה לי רק עם שולץ. אני אהבתי הרבה סופרים וספרים בימי חיי, והשפיעו עליי ועל כתיבתי, כמו שאמר דוד, גם גנבתי, לא מעט, אבל מישהו כמו ברונו שולץ מעולם לא השפיע עליי אפילו באופן דומה. כשאני קורא את הסיפורים שלו, אני מרגיש קרבת נפש, אני מרגיש כאילו זכיתי להלעל בחשאי בתיק הרפואי שלי. כאילו מישהו כתב עליי משהו, פסיכיאטר, פסיכולוג, ואני זוכה, כאילו הוא כותב עליי, וזה מוזר, כי באמת מכל הסופרים, מה הקשר ביני, ישראלי, חצוף, אייקון גברי מדהים וכן הלאה, לאיש הזה הרך והנחלם, שתואר כאן כנבח, מסכן כזה, רדוף על ידי העולם, שפשוט הוא לא, בדרך שבה הוא נוצר, הוא לא היה מתאים לעולם שלנו, הגס והמרושע. מה הקשר? אז אני מוצא כל מיני תשובות כאלה, אבל הפליאה שעליה רוחמה דיברה, הפליאה בקריאה, עבורי גם פליאה של מה כל כך קושר אותי לברונו שולץ, ואני לא יודע. אבל כל הזמן עולים ברעיונות, ואז מתאספים אותן שעות שאני מסוגל לדבר עליו. רוב השעות האלה משעממות, כי רק אותי זה מעניין. אני אנסה לדבר על ברונו שולץ, הרעיונות שהם עולים מנקודת מבטי, משהו שאולי מסביר את הקשר שלי אליו, משהו שאולי מטיל עוד אור קטן על האיש הזה, ולא, אין לי את היכולת להעיר אותו בזרקור, אלא גם כן צנון ונר, שיעיר מעט את הדמות המדהימה של הסופר הזה. אני אעיר על דרוביץ', הגיבורה של הסיפורים שלו, אני אדבר על אביו, שזה אולי המוקד גם לקשר הנפשי העמוק שיש לי אליו, וגם אני צריך להצדיק את הכותרת, האיש שלא היה, אני הולך להגיד שאולי בעצם לא היה מעולם סופר בשם ברונו שולץ, אבל זה אני אגיד בסוף. אז באמת דרוביץ', רוחמה הציגה אותה לא רע, למרות שאנחנו חלוקים בדעתנו לחלוטין על איך דרוביץ' נראית. הוא נולד ברונו שולץ בשלהי הימים של האימפריה האוסטרו-הונגרית, היא הייתה תחת האימפריה האוסטרו-הונגרית, גם מבחינה גיאוגרפית די דחוקה לשלהי האימפריה, לקצה המזרחי שלה, הלא נחשב כל כך, ובימים האלה היה
כשאומרים אימפריה, בדרך כלל אנחנו חושבים על כיבושים וכידונים של חיילים, טבח, פוגרום, כן, ועוד אוקראינה. האימפריה האוסטרו-הונגרית נבנתה פחות או יותר על הררי כספת של עוגות חתונה. זו אימפריה שנבנתה מהרבה שידוכים וזיווגים וחתונות בין כל מיני נסיכויות, שבסוף נהיו אימפריה ענקית. והאימפריה הערכה הזו יחסית הביאה לאיזושהי מתינות בתולדותיה. ובכלל, גילוי הנפט באזור של דרוביץ' הביא לכך שכשברונו שולץ נולד, היה שם גם סגסוג כלכלי מסוים, וגם איזשהו רעיונות מתונים, ליברליים, עולם נוח. ובמקום כזה, איפה שיש רעיונות נוחים ואיפה שיש כסף, מגיעים היהודים, שהם באמת היו שם אולי לא רוב, אבל בחלק ממחוזות הבחירה הם היו רוב, ובאופן כללי הם היו עשרות אחוזים מתושבי האזור הזה. והיהודים הגיעו ועסקו הרבה בלהתעשר ולשגשג שם מבחינה רוחנית. וברונו שולץ נולד לתוך העולם הזה, שעוד מעט התרסק. הוא נולד ממש 20 שנה לפני שכל העולם הזה מתפוגג, מתנדף, עם מלחמת העולם הראשונה והיעלמות האימפריה האוסטרו-הונגרית. עכשיו, לכאורה, כשמתארים את דרוביץ', דרוביץ' שבאמת הייתה פעם, לא דרוביץ' של היום, שאני... שרוחמה לא זה, אבל הייתי שם, זה כמו, לדעתי, כמו רצועת עזה עם הרבה יערות. מקום נורא ואיום. דל ועלוב עם בורות בכבישים שלא מתוקנים ורכבים מטרטרים. מי שרוצה לעשות בישראל סרט תקופתי עם מכוניות מ-70, שייסע לאוקראינה זה על הכביש, עובר טס. משהו נורא ואיום שם, הכל דל ועלוב. שנות השלטון הסובייטי ושנות המאפיה האוקראינית עשו את זה ביחד, מקום נורא ואיום. ובכל זאת, ההדר הקודם שאנשי דרוביץ' יודעים לספר עליו, היה שם. ברונו שולץ חי בזמן שבו הבתים היפים, הכיכרות נאות, היו שם חיים נעים. ולכאורה היה אמור לתאר משהו שקט וטוב. ומשום מה, כשאני קורא את כתביו על דרוביץ', הוא כאילו הולך בין איי חורבות. לא מה שהוא רואה בעיניים, אלא הוא מרגיש שכל העושר הזה נבנה על מקום שאולי היה או לא היה. עידן שלא רק יש לו ממדים של מילים ורעיונות, אלא עידן פיזי. ממש הוא מרגיש שכאילו בקירות מסתתרים דברים שהוא חייב להסתכל טוב טוב כדי לראות רמזים לקיומם. ששרידים עלובים אחרונים שחייבים לחקור ולבדוק כדי למצוא אותם ממשהו שהיה פעם. ולמה זה לא ברור לי, כי האם ברגישותו הרבה הוא ראה מה הולך לקרות? כי הרי אנחנו יודעים, בתקופות של סגסוג ורווחה, משום מה נראה לנו שאנחנו, כמו בישראל פה, בתקופות נוחות, נראה לנו שאנחנו הולכים להעשיר את העולם התרבותי והרוחני ולהתפנות למה שחשוב בחיים, מה פתאום? דווקא אז נעלם את הסולידריות של בזמן מלחמה, ומתחילים אנשים כל אחד לחשוב על עצמו, חזירים נולדים וכן הלאה. אני חושב שברונו שולץ בחושיו אחדים, הוא הרגיש באימה שיש בבורגנות הצבאה הזו, במה שיכול לצוץ ממנה, וכמה שהוא צדק, אם אכן זה נכון. אני באיזשהו מאמר שכתבתי ולא פורסם, וכנראה גם לא יפורסם לעולם, תיארתי את מחשבותיי על מחשבותיו של ברונו שולץ, קצת מורכב לשעת צהריים, אבל לא נורא. קראתי איזה מעבדת האימה הבורגנית, כלומר ניסיתי לראות מה הוא ראה שם, כשהוא הסתובב ברחובותיה היפים דאז של דרוביץ'. ואני כתבתי כך, השלך עיר קטנה מזרם ההיסטוריה למשך זמן, והנה באפס אפסיים של סכנות אמיתיות זוקפת ראשה האימה המצויה בדלפקי חנויות, בצנצנות ריבה, בעשן העולה מקצה ארובה. מן השלווה הצחיחה צומחת רגישות שאינה ידועה בדרך כלל לתושבי העולם. נחשף טבעה האמיתי של רוח הערב, טבעו האמיתי של טל הבוקר, ישויות מפלצתיות שהן הן המעיקות על אדם בהתפתלן על ברכיו, הן הסיבות האמיתיות לתחושת המחנק, לכישלון הגוף, לתאוות המיותרות, לכרסום החולני המתגורר במעיים. בעולם הגדול, הרחק מדרוביץ', חרדים אנשים מטבח, מדבר, משיטפון, מאש ורעב. שם, בעולם הגדול, איש אינו מהרהר במהותו המחרידה של צלע גזוזתרות הנודד בצהריים הכיכר,
ומזימותיהן של עננות הערב באור החורף הצהבהב, רק בדרוביץ' נחשף הטבע המבעית של כל דומם, של כל צומח, התופת המרוכזת כולה לתוך נקודה זהירה, כמו גיהנום המוחזק כולו בארנק. ואני מרגיש לפעמים כשאני קורא את ברונו שולץ, שהוא בחושיו וברגישותו המדהימה, הרגיש לאיפה זה הולך. כלומר, אנחנו כל הזמן דיברנו על העבר האמיתי שהוא חיפש אותו, אבל אני חושב שהוא גם הרגיש לאיפה הולך לאיפה הולך החופש והשגשוג והמתינות הזאת, והוא די ידע. כי ברונו שולץ אגב לא יכל להיחלץ מדרוביץ'. כשהייתי בדרוביץ', זה מדהים, המקום שבו הוא נולד, דקה וחצי הליכה זה המקום שבו הוא נרצח, עוד דקה וחצי הליכה זה הבית שבו הוא גר, עוד דקה וחצי הליכה, שתי דקות, נו, אם הולכים לאט, זה הבית שבו הוא הוחזק על ידי לנדאו, אותו נאצי בווילה לנדאו, והבית ספר, הוא חי במין ריבוע קטנטן בתוך דרוביץ', ולא רק שהוא חי בתוך דרוביץ', בתוך דרוביץ' הוא חי באזור מאוד מוגבל, הוא לא היה מסוגל לצאת מדרוביץ', הרי אני לא אתחיל לעשות את סיפור חייו, אבל גם כשהוא ניסה לעזוב, הוא הלך ללמוד בלבוב ונהיה חולה וחזר אחרי זמן קצר, הוא התקבל לאקדמיה לציור בווינה ועזב, וגם איך שאבא שלו נפטר, אז הוא כאילו, זה היה תירוץ והוא עזב. ואגב, זה כמה שנים אחרי שאחד אחר לא התקבל לאקדמיה הזו, אחד אדולף היטלר, שלא התקבל לאקדמיה בווינה, הוא אמר ככה, אני אראה לכם מה זה, והראה לכל העולם מה זה. וזה לפעמים מדהים לראות את ההשוואה בין חייו של אדולף היטלר לחייו של ברונו שולץ, באותו אירוע שהוא היה בבית המלון, 1933, אדולף היטלר שלא התקבל לאקדמיה בווינה, התקבל להיות קאנצלר גרמניה, וההמשך ידוע. בכל מקרה, הוא כל הזמן, גם כשהוא נתפרסם קצת, בקריירה הקצרצרה של ברונו שולץ, והוא הוזמן לווינה, לפריז, לסטוקהולם אפילו, הוא אחרי זמן קצרצר חזר, הוא לא היה מסוגל בדרוביץ', הוא לא היה מסוגל בלי דרוביץ'. הוא פשוט, העיר הזאת חייתה בתוכו כישות, והוא היה, הוא כאילו התמודד איתה, ככה אני רואה זאת, כל חייו. והדבר השני שעליו, אני רוצה לקצר בזמן, ולדבר על מה שבאמת בא לי לדבר עליו הכי הרבה, אבא שלו. אני רוצה לדבר על הגיבור הגדול של כל סיפוריו כמעט, אבא של ברונו שולץ, שכאמור, בתוך הסגסוג הזה של דרוביץ', אבא שלו היה איש סוחר טקסטיל, היה לו חנות הריגים, הוא היה עמיד, אבא טוב כנראה, משפחה טובה ומתפקדת, ומתישהו, לא משנה מה התחיל קודם, אובדן הבריאות הגופנית, אובדן הבריאות הנפשית, ההידרדרות הכלכלית, משהו במשולש הזה גרם לכך שאל מול עיניו של הילד הרגיש, ברונו שולץ, האבא הלך והשתגע, הלך והידרדר, עד שב-1915, זה כבר אחרי הרבה שנים, שבהם הוא היה במעמד שמשוגע, עם כל הזכויות הנלוות לכך, לעג וכן הלאה, הוא מת. ממש בעצם מימי מלחמת העולם הראשונה, ששם אני לא רוצה להרחיב, גם מת הארכיטיפ הגדול, ההתמוטטות של האימפריה האוסטרו-הונגרית, והארכידוקס פרנץ יוזף, שהוא היה מין דמות קבועה, ברונו שולץ בהומור שלו מתאר אותו, את הצדודית הנצחית שלו, על הכל הבולים וה... תמיד רק אותו, גם הדבר הזה התרסק ונעלם. כלומר, ברונו שולץ איבד את האבא שלו, הארכיטיפי ואת האבא הממשי, ב-1915 בערך, כשעוד הרבה לפני כן הוא איבד את אבא שלו. מאבא טוב ומתפקד, הפך להיות בעצם למקור לעג, למישהו שהילד הגדל, הנער, צריך להתמודד עם זה אבא שלי. האיש שכנראה לועגים לו וכן הלאה. ואני חושב שכל כתיבתו של ברונו שולץ, היא קיום הדיבר, קבל את אביך. ככה אני רואה את הכתיבה שלו. אני כדי לנסות לשכנע אתכם, אני הולך עכשיו להעביר אתכם קורס קצר בפיזיקה. אני כבר העברתי את הקורס הזה כמה פעמים בהרצאות שלי, ואני יודע שיש מקרים של התעלפויות, אובדן נשימה, פרקוסים לא רצוניים, חום, הזעה, עייפות, דיכאון. לא להיבהל, בסדר? זה קורס קצר וגם לא חייבים להבין אותי, אוקיי? אז ככה. קודם כל, כמעט בכל הסיפורים האלה שעל אבא שלו, האבא מנסה, אנחנו עוד לא בקורס בפיזיקה, האבא מנסה לעשות משהו גרנדיוזי, מעל הבורגנות הרגילה שמסביב. הוא שהוא אוסף, מזמין מכל העולם ביצי ציפורים ומנסה לגדל ציפורים בעליית הגג, או שהוא מנסה לפענח את סוד הבריאה, יש לו איזה
כל מיני רעיונות שנסבים סביב בובת חייתים כזו. כל פעם רעיון מוטרף לחלוטין, התנהגות פסיכית לחלוטין, סביב איזה נושא, הוא מנסה לעשות משהו, לחקור את האקלים המוזר של דרוביץ' או כל מיני שטויות כאלה, ותמיד הוא מתרסק, תמיד הוא מתרסק בגלל מגע המציאות, מגע קל של המציאות, אפילו איך באה המציאות, האצבע המדגדגת של המשרתת אדלה, או סתם משהו, שינוי במזג האוויר, או משהו קטן, המציאות נוגעת בחלומותיו הגרנדיוזיים, והוא מתרסק. כשהוא מתרסק, הוא לא חוזר להיות האדם שהוא היה, הוא מתרסק להיות מקק, סרטן, פוחלט של ציפור בלה, מין יצור עלוב. הדבר הזה, ההתפרקות הזאת, מי אדם למקק, סרטן וכן הלאה, אני בהכשרתי, אני מעולם לא למדתי ספרות, מעולם לא, למדתי מתמטיקה, יש לי הכשרה כאילו בתחום הזה. העלתה בי פעם את הרעיון, עכשיו הולך להגיע קורס בפיזיקה, תראו, האטומים, האלמנטים הבסיסיים ביותר שכל היסודות שמהם מורכבים החומרים שסביבנו, המדענים מספרים לנו שהאטום, תחשבו איזה כדור, כדור טניס כזה, שיש לו במרכזו גרעין. מסביב רצים הרבה אלקטרונים שנניח שיש להם מטען אלקטרוני שלילי, אז בואו תשכחו אותם. ובתוך הגרעין הקטן הקטן מפנים יש פרוטונים, מין חלקיקים עם מטען חיובי, מטען חשמלי חיובי. יופי, נהדר, אממה, כל מי שפעם קירב שני מגנטים זה לזה, יודע שהם נמשכים פלוס למינוס, אבל פלוס לפלוס הם נדחים. אז איך אם ביסוד מסוים יש בפנים, היסודות נבדלים לפי מספר הפרוטונים שיש בגרעין. אז מילא עם מימן שיש בו רק אחד, אבל מה קורה עם, עם הבאים בתור פחמן שיש בו ארבע פרוטונים ויותר מורכבים, 20, 80, תכף נדבר על היותר כבדים, איך הם מסתדרים ביחד, איך הם לא נדחים? או, אומרים המדענים, לא איבדנו שליטה על המודל הזה, יש עוד חלקיקים, שכחנו לספר לכם, קוראים להם נוטרונים, אין להם מטען חשמלי, יש להם כוחות פיזיקליים אחרים, לא משנה מהם, והם מצליחים להדביק את הפרוטונים שמתים לעוף החוץ אחד מהשני ביחד להיות. וככל שיש יותר פרוטונים בגרעין, העסק הזה יותר מורכב, יש דיאגרמות מטורפות, תלת ממדיות של איך בכל גרעין הפרוטונים והנוטרונים מתארגנים במרחב בצורה כזאת שקווץ' מאיחה, דחיקה, הם איכשהו מחזיקים מעמד, אבל בעצם כל היסודות בטבע שלנו מתים להתפרק לאלמנטים יותר פשוטים. לכן נוצרות ריאקציות, כשמשהו קורה ואופ, הם מתפרקים. עכשיו, הטבע יצר יצירות די מפוארות, אבל היסוד הכי כבד, הכי מורכב, הוא האורניום, זה היסוד המחמד של אחמדינג'אד, שיש בו 92 פרוטונים ועוד איזה 140, לא משנה כמה, 140 ניוטרונים, שתחשבו, 230 ומשהו חלקיקים, ואפשר לסרטט איך זה נראה, איכשהו זה מחזיק מעמד, הטבע יצר אורניום וזה יסוד יציב, הוא שורד. הוא מת להתפרק אגב, כמו שאתם יודעים, כן? הוא מת להתפרק, והוא גם שלא עושים לו שום דבר רע, הוא מתפרק לאט לאט מעצמו. אבל האורניום זה היסוד הכבד ביותר, כמו היצירה, כמו האדם, שהוא כאילו נזר הבריאה, היצור הכי מורכב, האורניום זה האדם של היסודות, היצור הכי מורכב. אבל המדענים אמרו, ומה יקרה אם אנחנו ניצור יסודות שהטבע לא יצר? יותר כבדים, עם יותר פרוטונים בגרעין. אמרו, קיבלו תקציב של מיליארדים ועשו. כלומר, כל פעם יש ככה בידיעה של שני סנטימטר בעיתון, שהצליחו המדענים לעשות עוד ועוד יסודות יותר ויותר כבדים, לדעתי הגיעו ל-118. יש כל מיני יסודות, אני לא רוצה להרחיב, שהם מצליחים לעשות ריאקציה מדהימה, שהם מצליחים להגיד, הופ, וייצרנו את היסוד עם שם כזה מסובך, יש בו 118 פרוטונים, הבעיה היחידה עם היסודות האלה, שזמן החיים שלהם הוא מיליונית שנייה, מיליארדית שנייה, משהו כזה. כלומר, עושים ריאקציה, תקציב החינוך של מדינת ישראל למשך 20 שנה מתנדף באוויר, והמדענים אומרים, אנחנו חושבים שכן, היה שם, כן, כן, זה בסדר היה. כאילו, מיליארדית שנייה, אני הולך... אבל זה קורה, זה קורה. והיסודות האלה נקראים טרנס-אורניומים, מעבר לאורניום. כי אלה היסודות ש... כאילו, מעבר למה שהטבע יצר. נגמר הקורס בפיזיקה, רבותיי. לא, לא כאב? אז לפרט על הכוחות של הנוטרונים מפעילים על ה... טוב, אז עכשיו ככה. מכיוון שלמדתי פיזיקה, כשקראתי את ברונו שולץ אמרתי, תראו, הוא כנראה הוא עצמו לא למד פיזיקה ומתמטיקה, גם כל הרעיונות האלה היו חדשים, אבל בגאונותו, הוא כנראה, לדעתי זה המודל. הוא אומר, אבא שלי הוא לא משוגע.
הוא המנצח הגדול של החיים. בניגוד לכם, בורגנים עלובים, שמה אתם משיגים בחיים? עוד עסק, עוד איזה קומבינה פוליטית, עוד איזה רומן מהצד עם איזה אישה או גבר לפי מה שתחליטו. יופי, בורגנים. אבא שלי הוא אחר. אבא שלי ניסה לחרוג מעבר לגבולות של העליבות של הקיום האנושי. בכל פעם מחדש הוא מנסה להמריא, להיות טרנס אורניומי. והוא יודע מראש שזה יסוד לא יציב, הוא יתרסק. הוא יודע מראש שהוא יתרסק, וזה מה שכאן גרם לי לאסוציאציה. הוא מתרסק לא חזרה להיות אורניום, הוא מתרסק ליסודות פשוטים. בעולם הכימיה זה קובלט, לא משנה, כל מיני חומרים כאלה פשוטים. ובעולם של ברונו שולץ הוא מתפרק, לא חוזר להיות אדם, הוא חוזר להיות משהו פחות מאורניום, סרטן, מקק וכן הלאה. אבל אבא שלי הוא המנצח של החיים. הוא לא כפי שאתם רואים אותו כמשוגע נלעד, אבא שלי כאילו הוא הכי גדול, כן? זה הדבר הילדותי הכי נוגע ללב, הכי פשוט, שזה קבל את אביך. לדעתי... מה? למה אני ארחו נאמן? בסדר, יש גם את אימך, אבל אבי, אני... גם ככה אני חלש וקטן. הדבר הזה של לכתוב שוב ושוב על אביו כמנצח, כגדול, כיחיד שחי את החיים כפי שראוי לחיותם, כמי שאולי הוא היחיד שחי בעידן הגאוני ההוא שעליו הוא מדבר. אבא שלי לוגם מגביע החיים עם כל המרירות שבהם והרעל והסחיב הזוהמה, אבל הוא לוגם מגביע החיים בניגוד לכם, בורגנים קטנים. לא אתם, כן? ברונו שולץ מצביע על האנשים. ככה אני תופס את זה, אין לי הוכחות, כן? אבל ככה אני תופס את זה, ככל שאני יותר קורא את ברונו שולץ, אני מרגיש שזה מה שהוא ניסה להגיד. ואני לא יודע, בשנייה שבה הבנתי שברונו שולץ בעצם כל כתיבתו יכבד את אביך, אני נורא התרגשתי, לא יודע, נראה לי... ופה הרגשתי חיבור ביני לבינו, כי גם אני די ככה... אבא שלי, האדם הכי נורמלי בעולם, למרות כל מה שהוא עבר, אבל כבד את אביך זה די חשוב, נכון? זה די גבוה ברשימת הדיברות, נכון? הוא ירד מאז, לא יודע. סליחה? לא, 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 אני, כן, האגואיזם הזה של למען יאריכון ימיך, ויש פה את המדרש היפה הזה, שזה מוזכר, אתה יודע, זה מוזכר רק פעמיים, למען יאריכון ימיך. אני יש לי דקה? יש לי דקה לבזבז? כן, כן. סליחה. לא, יש איזה משהו מעניין שבתנ"ך, בכל המצוות, אף פעם לא מוזכר שכרם של מצוות. יש רק שני מקומות שבהם מוזכר השכר. כבד את אביך ואת אמך, שזה מצווה קשה, אנשים פה יודעים כמה זה קשה וזה ארוך ומתיש ודילמות, למען יאריכון ימיך עם המצווה הזאת, ולמען יאריכון ימיך במצוות שילוח כן. שילוח כן. שזה משהו אקראי, יכול כן לקרות, לא לקרות, ובאמת, הוא פשוט אומר לסיפור לכי לפני שלוקח את הביצים. מין, להראות לנו שאנחנו לא מסוגלים להבין מה הסקאלה כאן של המצוות, אבל עזבו את זה, נכון? אני מבזבז זמן. אני רוצה לדבר על ברונו שולץ, האיש שלא היה, ואז לפנות את המקום. אני עומד בזמנים. כמה יש לי? נדבר. לא, כי אני יכול לעשות 5, יכול לעשות 20. לא, כי באמת יש איזה קשר מדהים, שכבר הזכרתי אותו בסעיפים הקודמים, בין מה שכתב עליו ברונו שולץ לבין מה שקרה לו בחייו, וגם אחרי חייו. בין הדברים, למשל, נתחיל, אני אקדים את הדברים. הרי הוא היה, הייתה כאן איזה הרצאה בבוקר, הוא היה בעצם מין מזוכיסט מבחינה מינית. לא ברור שהוא היה מזוכיסט במובן הקלאסיקו. כלומר, אצלו, זה לא שהאישה היא איזה ולקירה זוהמת עם שוט ביד ומגפיים גבוהים וכן הלאה, כפי שקרא תו התקן דורש, והגבר הוא גבר נורמלי. אצל ברונו שולץ, האישה היא אישה רגילה לגמרי. נעה, גאה בנשיותה, והגבר הוא מין תת אדם עלוב, מין יצור שאינו זכאי אפילו לדמיין שהוא יהיה ראוי לחסדיה של האישה. כלומר, במקום שבמזוכיזם האישה, הגבר מונמך והאישה נשארת נורמלית, במזוכיזם בגרסת ברונו שולץ, כפי שזה מתבטא בציוריו וגם בכתביו. וכשאני חושב על זה, שהייתי בווילה לנדאו, במקום הזה שבו אין את הציורים, שבאחרון הציונים לקחו אותם, הייתי במקום הזה יחד עם הרב ברוך ברנר כדי ככה להיות במקום הזה שבו הוא נכלא על ידי פליקס לנדאו, האיש אס אס הזה. לא נכלא שם.
כן, אין ספק. מה, הוא חתם על חוזה העסקה? לא, הוא לא היה בווילה. כלומר, אתה עושה כאילו שהווילה היא בית כלא, לא היה. אנחנו, כמו שנקרא, היא יודעת יותר, לכן היא קרנית צודקת. אבל עכשיו אני פה עם המיקרופון, אז אני צודק. בכל מקרה, הוא היה שם עם... הביא פליקס לנדאו, לא הייתי שואל את אהובתו, טרודי קראו לה, שהייתה אישה, רגילה למראה, נאה. פעם יש סיפור שהיא ירתה באיזה ראש של ילדה קטנה ששירתה אותה כמין כמין שרתת כי היא לא עבדה מספיק מהר או משהו כזה, יש עדות לגבי זה. כלומר, הוא מפלצת אדם, אבל נראית לגמרי רגילה. וברונו שולץ, בזמן השואה, יהודי, מוגדר כתת אדם בהגדרה. מין כאן התגשמות מעוותת של ה... שאני לא יודע אם הוא היה מודע לה או לא מודע לה. כשהייתי שם בחדר ואמרתי לעצמי, וואו, פה הוא הרגיש בעצם איזושהי התגשמות מוטרפת של כל הרעיונות של הגבר כתת אדם שחי בתוך סביבה, ואני הבנתי שהוא הוכרח לצייר את הציורים האלה, אבל ניתן לך את ה... מה, אני אעיר לך הערות. הדבר היותר, יותר אולי מהותי מאשר הדבר הזה לגבי גורלו של ברונו שולץ, הוא הרי התחיל לפרסם ב-34, מספר שנים לפני מלחמת העולם השנייה. הוא הספיק להוציא קובץ אחד וקובץ שני ב-37, וזהו, זה כל הקריירה הקצרצרה שלו. ולמרות שהוא ניסה לשמור, הוא די שמר אצל חברים את הציורים שלו, והכתבים שלו, הכל כמעט עבד. הכל כמעט עבד, ואנשים מחפשים את זה עד היום, מדי פעם מוצאים, מצאו ב-94 ציור שמן שלו באיזשהו מקום בברוסלב, נדמה לי, ומוצאים פתקים שלו ומכתבים שלו. הוא לא קיים בכלל, הכל עבד, אבל הוא מפוזר על פני כל אירופה. זה מה שמדהים. ועל פי זה כתבתי איזה סיפור בקובץ אחוזות החוף על דודי מלכיאל שמפוזר, לא מפסיק למות ומפוזר על פני כל אירופה. הוא לא קיים כי בעצם היום, אם תצאו פה חוצה מהאולם הקטן הזה, תשאלו מי זה ברונו שולץ פה ברחוב, אנשים לא מכירים את ברונו שולץ, בטח לא בישראל. אני ראיתי בפראג וראיתי נערות יפות עם חולצה של קפקה כזאת, פופית כזאת. אמרתי, זה לא יקרה לברונו שולץ, אין סיכוי. מה, הוא פחות אומן? מה, הוא... לא ברור, אז לא נשווה בין סופרים. אבל משהו, ברונו שולץ נדון להיות בלתי קיים בעולם הגדול, אבל הוא כן קיים. הוא כן קיים כי זה מדהים, 70 שנה אחרי הרצחו, שוב ושוב ושוב אנשים יוצרים בעקבותיו. כל פעם יש להקת ג'אז שמוציאה משהו, להקת רוק שמוציאה משהו בפולין, אם מישהו שמע רוק פולני, לא שמע זוועה מימיו. אבל הציורים ומחזות תיאטרון, הבנתי שהיה אמור להיות כאן מחזה שבוטל, של הרב ברנר, כל הזמן הוא גורם לאומנים, הוא מפעיל אותם, כי הביטויים שלו כל כך רעננים, 70 שנה ויותר, אחרי שהוא נרצח, ו-80 ו-90 שנה אחרי שהוא כתב, ליל מכירת העונה, העידן הגאוני, כל הביטויים האלה הם כל כך רעננים, ובאמת הדבר הזה שאי אפשר, ברונו שלא, אי אפשר לקרוא אותו עד הסוף. קורא אותו וזה כל פעם מחדש, ואני קראתי המון פעמים. ואגב, זה גם חלק מהמצוקה, שבגלל זה הוא לא יכול להיות של ההמונים, הוא לא יכול להיות. אני יודע שאנשים ששומעים אותי כל כך מתלהבים ברונו שולץ, הולכים וקונים וקוראים את הספר של ברונו שולץ, ויש כנגדי תביעות משפטיות על אנשים שגרמתי להם נזק בלתי הפיך. מה זה? כי בלשון הימינו הוא חופר, ברונו שולץ חופר. חפירה מדהימה, כל מי שיושב בעולם הזה יודע, הוא הסופר האחי, אם לא ה... אבל הוא לא מתאים, הוא לא מתאים, והוא בלתי קיים עבור 99.96% מהעולם, אבל הוא קיים, כי הוא כל הזמן נובע דרך דוד ודרך אחרים, ומגיע אל ההמונים. יש משהו באי-קיום שלו, בקיום שלו, בזה שהכל עבד מכתביו, אבל הכל ישנו אי שם בכל מיני מקומות, שמאוד מאוד מדהים. אני רוצה ככה לקצר, אבל אם דוד כאן, אני רוצה להביך אותו, אני רוצה לספר סיפור. כי זה קשור לאותן שורות שכמעט תמיד מצטטים אותן, שמישהו רוצה להקריא משהו של ברונו שולץ ורוצה שלא יזרקו עליו עגבניות, הוא מקריא משהו שהוא מקסים ופשוט יחסית. הייתי בטריאש בשנת 2000 בכנס של אוהבי שולץ, ודוד דיבר שם, והוא אמר, אני רוצה להקריא קטע, הוא קריא אותו באנגלית, והוא אמר, אני רוצה לקרוא אותו בשפה העברית. כאילו לכבודו של ברונו שולץ, הוא הקריא את הקטע הזה בעברית, ואני זוכר שאני, כאמור, גבר, דמעתי ללא בושה, הייתי בטוח שאני היחיד בעולם הזה שמבין את השפה העברית. אחר כך התברר לי שהיה שם את הרב של טריאסט שיודע עברית, והבן שלו שיודע עברית, והוא זה עיתונאי שיודע עברית, וכל האפקט הלך, אבל הדמעות ירדו, כי זה היה מרגש בצורה מזעזעת עבורי. והקטע הוא באמת מדבר על על העידן הגאוני, וברונו שולץ שואל אותנו, האומנה מתחולל לעידן הגאוני או לא? קשה להשיב,
כן ולא. כי יש דברים שאינם יכולים לקרות לגמרי, עד הסוף. הם עצומים מכדי למצוא מקום בהתרחשות ומופלאים מדי. הם רק מנסים לקרות, מנסים את קרקע הממשות. האם תיסר אותם? ומיד הם נסוגים, חוששים לאבד את שלמותם העצמית בהתממשות פגומה. ועל רקע השורות האלה, אני שואל את עצמי לפעמים, האם באמת היה סופר בשם ברונו שולץ, או כל מה שאנחנו בעולם המעוות והדי חולה שלנו זכינו לראות, זה איזשהו ניסיון התממשות, קצר ולא הכי מוצלח, של הישות שלא זכינו להכיר, ברונו שולץ. כלומר, בעולם מתוקן הוא היה חי עוד 30 שנה ויוצר ופורה, ואנחנו רק זכינו לאיזשהו ניסיון התממשות, שניסתה לשים את רגלה על כף הממשות, ו... כי היא מופלאה, כמו שהוא כתב בעצמו, הוא לא ידע על מה הוא כותב כשהוא כתב. אני אומר, הוא כתב את זה על עצמו. כסופר, הם עצומים מכדי למצוא מקום בהתרחשות ומופלאים מדי. אני סבור שברונו שולץ היה מופלא מדי בשביל העולם שלנו, ולכן רק זכינו לאיזשהו ניסיון קצר שהוא יתממש. אם זה נשאר לו, אם זה אני מפנה את המקום. תודה רבה.